קידושין דף ממחת. אנחנו למדנו בדף הקודם שרב אמר המקדש במלווה אינה מקודשת. מלווה להוצאה ניתנה. אדם מלווה כסף לאישה, הוא נתן לה את זה כדי שהיא תשתמש. לכן אפילו אם המעות עדיין נמצאים כאן בעין, אי אפשר לקדש בזה אישה. זה כסף שלה. אומרת את זה הגמרא עכשיו, אנחנו מתחילים שורה 13 מלמעלה. נעימה כתנועה, התקדשי לי בשטר. הגמרא עכשיו מבינה שהכוונה בשטר חוב שהיא חייבת לו. רב מאיר אומר אינה מקודשת, ורבי אלעזר אומר מקודשת. והחכמים אומרים, עזוב את התוכן של השטר, אלא תסתכל על ערך הנייר, שמין את הנייר. אם יש בו שווה פרוטה מקודשת, ואם לאו אינה מקודשת. היי, שטר, איך אדם? אילה אם יש שטר חוב די אחרים. היינו, שיש לו שטר חוב שאחרים חייבים לו, ובזה הוא רוצה לקדש את האישה. רב מאיר אומר, אינה מקודשת. קשה דרב מאיר, אדרב מאיר. בעמוד הקודם קראנו, שבשטר חוב של אחרים רב מאיר אומר מקודשת. אז לא ייתכן. אלא בשטר חוב דידה. הוא במקדש במלווה כל מפלגה. הנה, דברי רב תלויים במחלוקת תנאים. אומר רב נחמן בר יצחק כוכב מעסקינת, כגון שקידשה בשטר שאינו לו ועדים. בכלל לא עוסקים כאן בהלוואה ובשטר חוב. אנחנו כאן מדברים אדם שקידש אישה בשטר קידושין. הוא כתב על השטר, הרי את מקודשת לי בשטר זה. הרי את מקודשת לי. ולא היו שם עדים. הוא לא הכתים עליו עדים. רב מאיר לטעם עד אמר, עדי חתימה קרתי. אם עדי חתימה קרתי וכאן חסר את החתימות, אין לזה תוקף לשטר. אז אין בכלל קידושים. אפילו אם יהיה בנייר שווה פרוטה. ורבי אלעזר לטעם עד אמר, בגיטין עדי מסירה קרתי. אז הוא הדין בשטר קידושין מגורם את השם של השטר הידי מסירה. אז לא אכפת לי שאין עדים חתומים על הנייר, לכן מקודשת. ורבנן מספקה לו יקרב מאיר יקרב לוזו. הלכך, מה הם אומרים? שמין את הנייר. אם יש בו שווה פרוטה מקודשת, הכוונה בוודאי. ואם לאו, אין בנייר שווה פרוטה, אינה מקודשת בוודאי. אלא סופק, אם כרב לזו או כרב מאיר. והיא בית תאימה. נעמיד את זה בציור אחר. כגון שכתבו את השטר קידושין שלא לשמה. לא לשם האישה הזאת. ובדריש לוקיש קומיף לגדה, בייריש לוקיש בגמרא למעלה בדף ת'. שטר הרוסים שכתובו היא שלא לשמה. מהו? הוויה ליציאה מקשינן. מה יציאה בעינה לשמה, אף הוויה נמי בעינה לשמה. הוא דיל מהוויות לעדד המקשינן. מה ההוויה? מה קידושי כסף? לא בעיני נשמע, לא צריך לטבוע את צורת המטבע לשמע. אף הוויה דשטר, לא בעיני נשמע. כך יש לו כיש הסתפק. ואחר כך, בתר דבי יהוד הפושטו ויוצא ואויסו. מקיש הוויה ליציאה. אם כן, מר שאומר אינה מקודשת, זה רב מאיר, איסלידר יש לו כיש, כיוון שזה שלא לשמע, לא מקודשת. ומר, רבי אלעזר, ליס לידר יש לו כיש. לא צריך לשמוע, ולכן מקודשת. ורבונו מסתפקים. יבוא יסיים במהלך שלישי, דקולה על מייס לידר יש לו כיש. ואוכל במעסקינה שכתבו לשמע, ושלא מדעתה. היא לא ידעה שהוא עומד לכתוב שטר קידושי. אז מה? הוא בפלוקטה דרובה ורבינה, ורב פופה ורב שרב יקום מפלגים. דעית מה, גם זה למדנו בתחילת המסכת בדף טס. כתבו לשמע ושלא מדעתה. רובה ורבינה אמרה מקודשת. רב פופה ורב שרביה אמרה אינה מקודשת. מה הסברה? רובה ורבינה אמרו מקודשת, למה? מקיש שטר קידושין ושטר גיטין. מה בשטר גט? לא צריך לכתוב גט על דעת האישה. לא צריכה לדעת. כך גם שטר קידושין.
רב פופה ורב שברי אומרים להפך. כמו שבשטר גירושין כותבים את השטר על דעת המקנה, היינו על דעת המגרש, כך שטר קידושין חייבים לכתוב על דעת המקנה, היינו האישה. ובזה איך החומים הסתפקו. טוב, נעמה כתנועה, נעמה כהנה תנועה. אולי דברי רב שאמר, מלווה, המקדש במלווה אינה מקודשת, זה במחלוקת התנאים האלה. דתניה, אישה שנותנת זהב לאומן, והיא אומרת לו, עשה לי שירים, זה צמיד ברגל, נזמים וטבעות, ואקדש אני לך. כיוון שהסען מקודשת דברי רב מי. ברגע שהוא עשה את האומנות, את המלאכה, הכין את הצמיד, היא מקודשת. החכמים אומרים, אינה מקודשת עד שיגיע ממון לידה. איזה ממון? שואלת הגמרא, היי ממון, איך אדם? היא להם מאותו ממון, היינו, שהוא גמר את העבודה ומביא לה את הזהב שלה. מה? מכלל דתנא קמא סבר אפילו אותו ממון אמה, לא? לא צריך להביא לה את הזהב? לא צריך להשלים את העבודה? אז במה היא תתקדש? אלא במה היא מקדשה? יש ספרים שמוחקים את המילה בו. אז השאלה יותר מובנת, אלא במה היא מקדשה? אלא להב בממון אחר. זאת אומרת, חכמים אומרים בעבודה הזאת שהוא יעשה, היא לא מקודשת. עד שהוא יביא לה האיש הזה ממון אחר. למה? שמע מינה במקדש במלווה כמפלגה, וסברי דכול העלמא ישנה לסחירות מתחילה ועד סוף, והא במלווה. מה זאת אומרת? אנחנו נראה עכשיו, עוד מעט נראה, שיש דיון. אדם שסוחר חפץ, סוחר בית, האם ישנה לסחירות מתחילה ועד סוף? כל זמן שהוא גר בבית הוא מתחייב עוד פרוטה, עוד פרוטה, עוד פרוטה. או שלומר לו, סחירות אינה משתלמת אלא לבסוף. כל עוד שהוא לא סיים, הוא עוד לא חייב כלום. לענייננו, אם נאמר שסחירות אינה משתלמת אלא לבסוף, אז כרגע האישה לא חייבת לאומן הזה שום דבר. אז אין פה הלוואה. אבל אם נאמר ישנה לסחירות מתחילה ועד סוף, כשהוא עושה בשביל העבודה, הוא השכיר שלה. ועל כל רגע ורגע שהוא עובד, היא חייבת לו פרוטה ועוד פרוטה ועוד פרוטה, לפי המחיר. אם כן, למה היא לא משלמת לו? כי זה נהפך להיות מלווה. נמצא שכשהוא מקדש אותה בזה, בעין ובזה שהוא לא גובה ממנה תשלום על העבודה, זה מקדש במלווה. הגמרא הבינה שכך כולם מסכימים. אז למה רמי אומר מקודשת וחכמים אומרים לא מקודשת? כי רמי סובר מקדש במלווה מקודשת וחכמים אומרים לא. נקרא את זה שוב פעם. ושמע מינה במקדש במלווה כמפלגה. וסברי עכשיו הבנו דכולם ישנה לסחירות מתחילה ועד סוף. אם כן, הכסף הזה שהיא חייבת לשלם לו. אבל מלווה. מה הילה באוקו מפלגת? ומה סבר המקדש במלווה מקודשת? ומה ראינו רב מאיר? הוא סבר המקדש במלווה, היינו חכומים, אינה מקודשת. עונה הגמרא לא. דכולי עלמא מקדש במלווה אינה מקודשת. כמו רב. אז מה הוויכוח? ואחרי בישנה לסחירות מתחילה ועד סוף כמפלגת. מה סבר אינה לסחירות אלא בסוף? אז כיוון שהיא לא נתחייבה לו עוד פרוטה ועוד פרוטה, אז אין פה מלווה. מתי נהייתה חייבת לו כסף? כשהוא סיים וגמר את העבודה ומחזיר לה את הכלים, מחזיר לה את הזהב. באותו זמן, בעצם הוא מחזיר לה את זה לשם קידושין, הוא מוכל לה על התשלום. אז לכן זה לא מקדש במלווה. ומה סבר, ישנה לזכות מתחילה ועד סוף. אז היא כבר חייבת לו חוב, אז עכשיו הוא מקדש אותה במלווה. ואם הייתם בדכולם ישנה לזכות מתחילה ועד סוף. ובמקדש במלווה אינה מקודשת. אז מה הוויכוח? ואחר באומן קונה בשבח קליקו מפלגה.
כשאני נותן עבודה לאומן, לא בסחירות, לא לפי יום, אלא בקבלנות. כך חומרים ותבצע לי את המלאכה. לא משנה כמה זמן, הוא קבלן. האם במקרה כזה, יש מן דאמר אומר, אומן קונה בשבח כלי. בעצם כל עבודה שהוא עובד בכלי, הוא קונה לפי השכר של העבודה בכלי. כשהוא גומר את כל העבודה, הכלי שייך לבעלים וגם שייך לאומן. הוא קונה בשבח של הכלי. כשבא בעל הבית ומשלם לו, אז הוא כביכול קונה ממנו את שבח הכלי. רב מאיר סובר, מקודשת, כי האומן קונה בשבח כלי, אז אין פה שום מלווה, שום הלוואה. הוא נותן לה את השבח שהוא השביח בכלי. חכמים סוברים, אין אומן קונה בשבח כלי. אז אם כן, היא סתם התחייבה לו כסף. זה מלווה, זה מקדש במלווה. מה סבר אומן קונה בשבח כלי? ומה סבר אין אומן קונה בשבח כלי? ויבו יסיימו לכולן, מאין אומן קונה בשבח כלי. וישנה לי שכירות מתחילה ועד סוף. אז לכאורה זה מלווה. הוא מקדש במלווה אינה מקודשת. אז מה הוויכוח? איך המאה אומר מקודשת? ואחר במעסקינן כגון שהוסיף לה נופך משלו. כשהוא בנה את הכלי, בנה את השירין, יזמין את הבאות, הוא הוסיף משהו משלו. איך חסר איזה חלק או איזה משהו שהוא הוסיף משלו. זה ודאי שלו. ועכשיו הוא מקודש אותה בטבעת עם הנופך. דמר סבר מלווה ופרוטה דעתי המפרוטה. מר סבר מלווה, דעתי המלווה. כשהוא נותן את הטבעת, אז בעצם ככה, הזהב שייך לה. שכר העבודה זה מלווה שהיא חייבת לו. והנופך זה שלו. אז בעצם הוא מקדש אותה בשכר העבודה, היינו במלווה, וגם בפרוטה, בנופך. על מה דעתה של האישה להתקדש? הראשון אומר, דעתה על הנופך, על התוספת, על הפרוטו, לכן היא מקודשת. חכמים אומרים, אינה מקודשת. למה? דעתה על כל המלווה. ובמלווה אי אפשר לקדש. ובפלוקת דען את תנו ידתן. בשכר שעשיתי עמך, ככה אומן אומר לאישה, אינה מקודשת. זה כבר מלווה. בשכר שעשה עמך, כן מקודשת. למה? כי התנא הזה סובר, כשהוא יגמור וייתן לה, אז היא תתחייב לשלם לו. אינה שכירות, אינה משתלמת, אלא לבסוף. לכן מקודשת. רב נתן, הוא סובר, ישנה לזכות מתחילה ועד סוף. אז לכן, בשכר שעשה עמך אינה מקודשת, כי זה במלווה. וכל שכן בשכר שעשיתי עמך. רב יהודה הנשיא אומר, באמת אמרו, בין בשכר שעשיתי, בין בשכר שעשה עמך, אינה מקודשת. עד כאן הוא כמו רב נוסן. מה הוא מוסיף? את המשפט הבא. ואם מוסיף לנופך משלו, מקודשת. משמע שרב נתן לא סובר את זה. הגמרא מבארת, בין תנא קמא לרב נתן היא כבעיניו שכירות, שתנא קמא סובר אינה משתלמת אלא לבסוף, אז זה לא מלווה. רב נתן סובר ישנה לזכות מתחילה ועד סוף, זה מלווה. בין רב נתן לרב יהודה הנשיא היא כבעיניו מלווה ופרוטה. מה סבר מלווה ופרוטה דעתה מלווה, ומה סבר דעתה פרוטה. אומרת המשנה, התקדשי לי בכוס זה של יין, ונמצא של דבש. של דבש ונמצא של יין. דוגמה שנייה. בדינר זה של כסף ונמצא של זהב, של זהב ונמצא של כסף. דוגמה שלישית. על מנת שאני עשיר ונמצא אני. אני ונמצא עשיר. אינה מקודשת. רב שמעון אומר, אם הייתה לשבח, מקודשת. אם הטעות שלו הייתה לשבח, היינו, אמר לה, התקדשי לי בכוס של דבש ונמצא של יין. או... דינה של כסף ונמצא של זהב, המעט שאני ונמצא שהוא עשיר מקודש. תונו רבונו, התקדשי לי בכוס זה. במה היא מתקדשת? תון אחד בו ובמה שבתוכו. א', שני הדברים האלה נהיים שלה. גם הכוס, גם התוכן.
בית, שניהם מצטרפים לשווה פרוטה. ותן יידך בו ולא במה שבתוכו. ותן יידך במה שבתוכו ולא בו ולא קשה. הו במאיה, זה לא חשוב, היא מתקדשת רק בכלי. הו בחמרה, שזה מאוד חשוב, היא מתקדשת רק ביין ולא בכלי. הו בצירה, זה שמן או ציר דגים, שאתה חייב להשתמש עם זה כשזה בכלי, כי אתה משתמש מעט מעט. פה היא מתקדשת גם בכלי וגם במה שבתוכו. כך לומד רש"י, תוספות לומדים אחרת. אם הטעה לשבח, הרי זה מגורש, מקודשת. התפלאת הגמרא למה? ולית לו לרב שמעון את הכלל של המשנה בבבא בתרא. אדם שבא לקנות יין ונמצא חומץ, חומץ ונמצא יין, שניהם יכולים לחזור בהם. זאת לא העסקה שהם התכוונו לעשות. לפעמים בן אדם צריך דווקא חומץ. על מי כדניחלי בחלב, והיא כדניחלי בחמר. יש אחד צריך חומץ, אחד צריך יין. זוכה נאמה. היא כדניחלי בכספה ולא ניחלי בדעה, ואולי האישה הזאת אוהבת דווקא כסף ולא זר. אומר רב שימי ברש, אשכחת להבא ידיעתי וקומה סבר לי לברי. הוא מסביר לבן שלו. אך במעסקינן, כגון שאמר לשלוחו, הלווה לי דינר של כסף. הוא אומר לשליח, אתה נוסע על איזה מקום, לעיר פלונית, תלווה לי כסף ותקדש לי שם אישה. ולך וקדש לי אישה פלונית. והלך והלווה של זהב. מה סבר כפידה? אני רציתי שתקדש לי אותה בדינר כסף, לא בדינר זהב. אז אם כן, לא עשיתי קידושים. ומר סבר מראה מקום מולו. אומר לו, יש לך ללוות לי דינר כסף? תלווה. יש לך ללוות לי זהב עוד יותר טוב. אני אשמח לכבד את האישה, לקדש אותה בדינר זהב. לכן הוא מסכים, ולכן היא מקודשת. שואלת הגמרא אם ככה, איך זה נכנס בלשון במשנה? התקדשי לי? התקדשי לא מביילה? שיש פה שליח. שאלה שנייה. הטעה לשבח? הוא הטעה אותה לשבח? הטעה הוא לשבח. השליח הטעה את הבת, לא את האישה. הטעה הוא לשבח מביילה. שאלה שלישית, נמצא? זה לא נמצא. מעיקור אינמת איזה אהבה, הרי הוא נתן לה זהב, והיא ידעה שזה של זהב. מה זה הנמצא? אלא אמרו, ואני והרי שבחבורה תרגימנה. ומנו, מי זה הרי שבחבורה? רב חייא בר אבא. אחרי במעסקינה, כגון שאמרה היא לשלוחה, צא וקבל לי קידוש מפלויני. שאמר לי, התקדשי לי בדינר של כסף. היא אומרת לשליח לקבלה, לך תביא לי מהבעל הזה, מהאיש הזה, כסף קידושין, הוא אמר שהוא מקדש אותי בדינר כסף. והלך ונתן לו דינר זהב. מר סבר כפידה, היא רוצה דווקא בכסף. מר סבר, מראה מקום היא לא. אדרבה, אם אתה יביא זהב עוד יותר טוב. אז כן, ומה אם נמצא? הפוש נמצא, הרי הבעל נתן השליח זהב, וקוצאיר בבליטה. הבעל נתן לו איזה צרו בבליטה, זה סמרטוט. ואחר כך כשהאישה קיבלה את זה, היא פותחת, היא רואה שזה של זהב. עד כאן דף ממחס.